יצטרפו פה לדוברי עברית, יהיה צחוקים. מוטי לא עונה לי, ראיתם אותו מחובר השבוע היום, אתמול? טוב, מה אני לוקח? PvP? PvP? היי, חכה, אני רוצה להיכנס איתכם. לא, אנחנו התחלנו כבר, אנחנו מלאים. במשחק הבא מישהו עוזב גם. אוקיי. רגע, מה אתם? I'm staying speedfire. I'm going underpass left. מעבר תחתי משמאל. אני דרך ימין. I'm trying to bamboozle. אני רוצה לבוא להם דרך ה... I'm bamboozling. אבי הם פה משמאל. כן, נגמר אחד. יש לי פה אחד נט. זרקתי רימון. במבוזלינג. וואו, אחי. יש לי פה ארבע בצד ימין. ארבע בצד ימין. אני בספון שלהם, אני לא מוצא אותם. הם ארבע בצד ימין, אחי. כנראה שהם... די! חרג אותי, מישהו עם אלסטאר. אתם מכירים את זה שאתם נותנים למישהו בוקס לפני ואיכשהו, אתם תולדים את הבוקס. כן. סטורי אוף מיי לייף. רגע, אני שומע פה מישהו חדש, מי זה? זה עידן. עידן, עידן הכרתי אותו באוברוואץ, אני חושב. רגע, אני רואה פה יש בלק פאוור. זה עידן, עידן זה בלק. כן, כן. הלאה, מידל ברידג'. מידל ברידג', די אב... אני רואה פריים פה. די אר פולס בלייד ארמי. פעם חזמת. אני רואה פה את פריים מדבר? נראה לך שאני לא יודע איפה תבוא לי עם הפייס שיפט שלך? מה, אני נוהרת לפעול? קחו במבוזל! בוא! זה רדאר ועם הפייס טאר. זה הרוע, הם באים משם. הם באים מפה. הם באים פה! מאחורינו! יפה! נייס. ריידן, גם אתה לוקח... יושב בחלון ריידן? נייס. ריידן, גם אתה לוקח את הבמבוזל? או, ריידן. So fun! Yeah, man. What? No, someone in the roof. מישהו בא לשמאל אליכם? או, יש לי פה שתיים, אחי. אני עומד למות. מישהו על הגג? אני שומע. יש סנטרי על הגג, תיזהרו. אני לא יודע איפה, אחי. זה על הגג, ירד עם הסנטר למטה. הרסתי את הסנטרי. לא הוא הרוס. שיט! סנייפר על הגג. חרג אותי זה מישהו בגג. R97. R97, אני מחפש אותו. הוא בירידה כזה. ירד למטה ריידן, אולי מישהו עניך? או, הנה הוא, הנה הוא. הרגתי אותו. And then bamboozling someone else. Nice. אני הולך שמאלה. ידעתי סמבוזל. וואו אחי. וואו אחי. אתה ידעתי מתי שתסוכן כאן. מת. לא, אני פה עם כל החברים. מה אחי לא הגיוני. כאילו יש פה רולבן, אם זה בלק אופס. אתה מקבל יריעה אחרי הקיר, מה זה הקשיט הזה? או, אחי, האלסטר הזה פאקינג רמה 50. הם מכורים אחרי כשמישהו ייכנס לו לכוון. מה? שמע, זה מפחיד, אני פאקינג... או, נייס. טוב, נייס. אט שוט.
ראיתם? תיזהר, יש שם סנטרי. הוא מת, אין, הרסו אותו. הרגתי את האלסטאר מאחוריך. אני בא מה... אני מאחוריה. אני מחפש אותו, איפה הוא? אדר לידך. אני שומע, הנה הוא. מת. מתחתיך, אדר, מתחתיך. מת. קאונטר רמה 17 יושב בפאקינג 401 בחדר. שיום! באמת? אני על הספון שלהם, יושב להם על התחת. אני הרגתי אותו על הגג, זה שעלה על הגג, הרגתי אותו. אני בא למאחורה. אחד נמר 97 יושב באדג'ליץ', אחי. הרגתי אחד מהם. כן, את הסנייפר אני הורג. וואו, אף אחד לא רואה אותי פה פשוט. הנה הקמפר, הקמפר מת. מת. וואר. מישהו עדה? לא, אני לא רואה פה מישהו. אוקיי, נייס, ספון שלנו. יאללה. הנה אחד במידל. הוא לא רוצה למות. איפה? תפסת אותו? מת. איפה האלסטאר? אני לא רואה אותו. הנה הוא. לא, זה לא הוא. מידל דאון אנד אפ, אנד טופ. באמצע. למטה באמצע ולמעלה באמצע. סליחה. תיזהר אבי, אבי, תיזהר אבי. תסתכל מלמעלה. I got one. And there is another one in the roof, another sniper. אחי, עם האינביזיבול. סיק. I try to flank. I'm trying to flank the roof. אוקיי. I got one. Shit! לא, and he got me. שמע, האינביזיבול הזה אמור להציל אותך, לא להרוג אותך. פאקינג הופך לאינביזי בוי ואורגינל. שיט, ספייסי בוי! וואו. רצת אותו ריידן? הנה עוד מאחוריך ריידן. הנה, רקתי אותו, את הרייקר הזה. זה קאמפר, נכון? מה? יפה אבי. שמע, זה לא הגיוני. ארט? יש! זהו, נגמר. שמע, זה מרגיש כאילו ה-RPM רמה 17, זה דופק לי כאילו one shot, והוא נמר נותן לאחר. אבל ככה זה מרגיש. שיט! איי, רצחו אותי. ריידן!